אהלן חברים, מה קורה? קוראים לי ניר שיינבין ואני יזם נדל"ן פה בארצות הברית. אני רוצה להזמין אתכם לוובינר שיתקיים ב-30 לנובמבר, ומפגש שבעצם אני אעבור על התוכנית שלנו, Mentor Mind, שבה אנחנו בעצם נפגשים קבוצות קטנות ומעבירים סדנאות נדל"ן שעוזרות לכם להיות פליפרים יותר טובים, להבין יותר את התחום של הנדל"ן. אני, הרקע שלי, אני כבר 5 שנים בתוך הנדל"ן, התחלתי בלוס אנג'לס, האמת שנזרקתי לנדל"ן בטעות, תאמינו או לא, הקמתי חברה לפני זה ופיתרו אותי מהחברה שאני הקמתי אחרי איזה 5 שנים שהייתי בתוך זה, וזה זרק אותי לתוך עולם הנדל"ן. קניתי את הבית הראשון שלי, התחלתי להכניס שכירות והשאר היסטוריה. חיפשתי עוד השקעות, עברתי לאזור טקסס, התחלתי להתגלגל, וחמש שנים אחרי זה אני עם 70 עסקאות מאחוריי. אני רוצה להמליץ לכם על הסדנה הזאת, המנטור מיינד, שזו תוכנית שבעצם נועדה לעזור לכם להפוך להיות מה שבעצם אני עושה כיום. ואיך אנחנו עושים את זה? בקבוצות קטנות שמאפשרות לי להדריך אתכם בצורה יותר אינטימית, נותנת לי יכולת לתת לכם מענה על הדברים שמעניינים אתכם ספציפיים, שלא כמו בקורסים אחרים, שהדברים הם יותר כלליים ואתם לוקחים מידע. פה התוכנית היא יותר אינטראקטיבית, אני ארצה ואני אשתף אתכם במהלך הסדנאות האלה, כדי שתרגישו ביטחון בעבודה, ובתקווה שתיכנסו לנכס הראשון שלכם, או שאם אתם כבר בתוך התחום הזה, תשתפרו ותביאו מספרים קצת יותר טובים ממה שעשיתם עד היום. אז על כל זה ועוד, אני אשמח להכיר אתכם ואני אשמח לראות אתכם בוובינר הקרוב, ב-30 לנובמבר, שם אני בעצם אדבר על הכל. אז תגיעו, ראש פתוח, ואני אשמח לראות את כולכם, ושיהיה לנו אחלה יום. ביי ולהתראות.